את זה, אני רוצה גם את זה. כן. את זה, השחור, שתי לחשוב על זה, אתה יודע מה? את זה לא. את זה... תארוז לי את כל אלה, את זה תארוז לי, ואת זה, ואת זה. כן, כן, את זה. בסדר? כמה זה עולה? טיפה יקר, אז לא. אתה יודע מה בסדר, לא חשוב. גם את זה, ו... לא. את זה לא. את זה אמרנו זה יקר. את זה לא ככה מצא חן בעיניי, וגם לא זה. אבל מה נלבש? את זה ואת זה נלבש. ואת זה. שווה לי שקיות נפרדות, אוקיי? את זה... רגע, אתה יודע מה? צריך לחשוב על זה מחדש. אוקיי, אני אקח את זה, אני אקח את זה, אני אקח את זה אני אקח גם, את זה גם אני אקח. את שני אלה, אני רוצה שחצי מחיר. גם את זה לא. אתה יודע מה? רגע. את זה טייף מפה, גם את זה טייף מפה, מה זה? את זה טייף מפה לגמרי, לא רוצה לראות את זה יותר. אוקיי? את זה טייף, הסחורה שלך חרא, אדוני. את זה טייף מפה, את זה אני אקח. גם את זה אני אקח.